חלומות במגירה. חלומות במגירה. שיחות עם אנשים שמעיזים להגשים. אז ברוכים הבאים לעוד פרק של חלומות במגירה. אני תום קורין. אני עידו יעקב. ואם עולם היזמות מעניין אתכם, אתם סטודנטים, חיילים או אנשים בתחילת הדרך, מקומכם איתנו. בכל פרק נערך מחדש יזמים או בעלי עסק צעירים שיספרו לנו על הצעדים הראשונים, הכישלונות, האתגרים וכל מה שהייתם רוצים לדעת. אז קדימה, פשוט דרגו ושתפו. סבבה, לא? כן, יאללה, די. ברוכים הבאים לפודקאסט חלומות במגירה, פודקאסט צעיר לאנשים בעלי אופי יזמי שיש להם רצון לשנות ולהשפיע בסביבה שהם חיים בה. כאן עידו יעקב, איתי תום קורין, וביחד עם הצוות המדהים שלנו שמורכב מאורן רוזנסקי, המפיק האגדי, ענבר מלכה, המלכה מנהלת הסושיאל שלנו, ואלה לוי, הלוויה, האחראית על האסטרטגיה והפיתוח העסקי. אנחנו עושים את המיטב בשביל ליצור תוכן איכותי, אותנטי, בעל ערך עבורכם המאזינים שלנו, כדי שתקבלו השראה וידע מהמרואיינים המיוחדים שאנחנו מביאים להתארח, ותצאו להקים את העסקים שתמיד חלמתם עליהם. לפני שנציג את האורח המיוחד שהגיע אלינו היום, חשוב לי להגיד משהו אליכם המאזינים. אנחנו עובדים ומשקיעים המון בשביל ליצור את הפודקאסט הזה, ומטרת העל שלנו היא שהוא יופץ לכמה שיותר חבר'ה צעירים שצריכים לשמוע את התוכן הזה. אז אם יש דבר אחד שאתם יכולים לעשות בשבילנו, כדי לעזור לנו להשיג את המטרה הזאת, היא לעקוב אחרינו. ספוטיפיי, אפל פודקאסט, לדרג, וכמובן אך ורק אם אהבתם. בנוסף, אנחנו מזמינים אתכם לשלוח לחברים, וכמובן למי שלא ידע או שמע, אנחנו מעלים תוכן בלתי פוסק באינסטגרם, בלינקדין ובטיקטוק. אז מראש, תודה רבה. תשתפו, זה לא עולה כסף. חינם אין כסף. והיום חברים, הגיע לנו עומר מוסינזון. אהלן עומר, מה נשמע? מה המצב? עומר הוא בן 35, שירת בחודשים האחרונים בגזרת עזה כקצין אג"ם של יחידת סיור של חיל ההנדסה, ובמקביל להיותו המנכ"ל והמייסד של חברת סייביט, חברה בתחום הקלינטק. עליה אנחנו נדבר ונרחיב בהמשך. עומר למד תקשורת אינטראקטיבית ושיווק ברופין, שם החל את דרכו המקצועית בעולם התקשורת וההייטק, עד שהגיע למסקנה שמה שהוא באמת רוצה להתעסק בו, זה למצוא פתרון לבעיה העולמית, בתחום שאף אחד לא מוכן להתקרב אליו בדרך כלל, ובאמת ללחך את הידיים. עומר הקים את סייביט לפני כ5 שנים, במטרה לצמצם את כמויות הפסולת והזיהום שארגונים וחברות עסקיות מייצרות, על ידי שימוש בפתרונות מתקדמים. עומר עם המון אמביציה ואמונה בעשייה החשובה שלו למען עתיד כדור הארץ כולו. פאנ פקט, עומר הוא חבר מוביל בקמפ פילו פייט קלאב של המידברן. אהלן עומר. מה המצב חברים? ספר לנו במילה רגע מה זה קמפ, מה זה, שהמאזינים פה יבינו רגע מה מדובר. כן, אז המידברן זה החוג הכי טוב שאני יכולתי לבקש. לפני, נראה לי, 2017 הגעתי לשם. זו קהילה של אנשים מאוד רציניים שעובדים מאוד קשה במטרה לעשות כיף וליצור דברים. אז הקהילה עצמה מורכבת מקמפים, שזה מחנות, שזה קבוצה של אנשים שהתאגדה תחת איזושהי כותרת, וכל קבוצה עושה איזשהו משהו אחר. הקמפ שלנו נקרא פילו פייט קלאב בגלל שהייתה לנו זירת אגרוף כריות. זה ממש זירה אמיתית של 6 מטר על בערך 5.5, שאנשים היו הולכים מכות עם כריות שם. וזה בגדול הקמפ. ממליץ. מאוד, ממליץ, חד משמעית. מגניב. אז עומר... אתה גם היית עכשיו במידברן, נכון? בוא נספר למאזינים אם אנחנו כבר פה... אני ועידו חזרנו בשבוע שעבר, עדיין מעכלים פה את החוויות. איך היה? וואלה, היה ממש כיף, כאילו היה מדהים. לגמרי. כאילו, בעיקר זה שזה היה נראה לי קמפ פעם ראשונה כזה אמיתי, היה חוויה אמיתית כזו. אתה מרגיש חלק, זה מה שנראה לי... לגמרי. אז זה גם נמליץ למאזינים. אם אתם באים למידברן, תהיו חלק. כאילו, תבואו, תיקחו, תשקיעו, ככל שאתם משקיעים יותר אנרגיה בזה, ככה הנאה שלכם בהתאם. וגם סייביט, קיבלתי השראה לעשות את סייביט, בגלל שהייתי שם באזורים האלה. כי פגשתי גם אנשים מאוד מוכשרים, וגם זה מקום שהוא מאפשר לך לעשות דברים שהם בלתי הגיוניים. כאילו, הם כמעט על גבול הבלתי אפשרי, אז לגמרי ממליץ. תודה על זה. אז עומר, אנחנו נכנסים ככה לרעיון המקצועי. מה גורם לבן אדם לבחור להתעסק בתחום כל כך במרכאות מסריח? כן. פסולת מסריחה רק אם לא מטפלים בה כמו שצריך, כן. כאילו זה חשוב להגיד שברגע שלא מטפלים בה אז היא מתחילה להסריח, ואנחנו מטפלים בה כמו שצריך, אז היא לרוב לא מסריחה.
מה שגרם לי להיכנס לתחום הזה זה העובדה שהסתובבתי בעולם, עבדתי בהייטק, הכל היה בסדר, ופשוט ראיתי הרבה בעיות, ולא ראיתי אנשים שפותרים את הבעיות האלה. ראיתי בעיקר הרבה שיח על מה נעשה בעתיד, ומה נעשה יום אחד, ולא ראיתי פתרונות מעשיים. ואני חושב שהתחום של הפסולת זה משהו שעם האמצעים והכלים והכישורים שלנו יכולנו לפתור בעיות בתחום הזה, כלומר עם היכולות שלנו. וזה גם תחום שהוא שוק שהוא מתפתח, הוא עולה, הוא צומח, ויש שם הרבה הזדמנויות עסקיות, אז השילוב של גם ההזדמנות העסקית, חוסר בפתרונות, וגם משהו שאפשר לפתור אותו באמצעים יחסי פשוטים, גרם לנו להיכנס לתחום. תעשה לי רגע סדר, כאילו כולם מדברים על משבר האקלים, זה עכשיו מילה ככה מאוד נפוצה. צריך להיות טרנדי. אז כמה אתה באמת מאמין שהמשבר הוא נוכחי, כאילו אמיתי? אז אני לא אוהב לדבר על משבר אקלים, אני אוהב לדבר על פגיעה בסביבה. אני חושב שפגיעה בסביבה זה משהו שהוא הרבה יותר קל לראות, להבין, לכמת אותו, כי בסופו של דבר שאני רואה את הפסולת של ישראל שמגיעה לאתר הטמנה, זה משהו שאני ממש יכול לנסוע דרומה ולראות את הפסולת שלי נקברת באדמה ומייצרת נזק. ואני חושב שמשבר אקלים זה משהו שהוא רחב מאוד, והמיקוד שלנו באמת לדבר על הסביבה, כי הסביבה זה איפה שאנחנו חיים, זה משהו שאנחנו רואים, הוא יומיומי, אז אנחנו מתמקדים במשברים סביבתיים, וגם אנחנו לא מדברים על משבר בגדול, כאילו חלק ממה שעשינו בסייביט זה למתג מחדש את התפיסה של איך מדברים על הנושאים האלה, אז הגישה המשברית היא לא הגישה הכי טובה לקנבר את האנשים, לרתום אותם, להניע אותם לפעולה, זה יכול לייצר הנעה לפעולה שהיא מאוד קצרה, שאנשים פועלים בתחושת חירום של משבר, אבל אז הדבר הזה הוא לא מקיים. אז הוא ממש, אנשים יוצאים, פועלים, ואז נגמרת להם האנרגיה, אז אנחנו פחות מדברים על משברים. זאת אומרת שהמיתוג של הרעיון הזה של משבר האקלים הוא מלכתחילה פסול. אני חושב שהוא בעייתי. אני חושב שצריך מנעד רחב של קולות בכל תחום, כן? אז צריך שאנשים ידברו על משבר ויזעקו ויצעקו ויעשו הרבה רעש, אבל מצד שני צריך לדבר גם על פרקטיקה, אוקיי? בסדר, יש את המשבר, עכשיו מה אנחנו עושים עם זה? אי אפשר לפעול בחירום כל היום, אנחנו מכירים את זה במדינה שלנו, החירום הזה שוחק, כן? צריך כאילו למצוא איזושהי התנהלות בתוך המצב הלא טוב הזה, ולדבר על... נראה לי גם כולם כזה קצת בתחושה של זאב, כאילו... נכון. רואים את הדברים פיזית, אבל בגלל שזה לוקח כל כך הרבה זמן, אז אתה לא אומר עכשיו, כאילו, עכשיו זה שבר את הקש, כאילו. אני חושב שגם יש עוד נקודה, שכאילו, כשאתה תופס בעיה מבחינה פסיכולוגית, שתופס איזושהי בעיה שהיא ענקית, משבר האקלים, משהו מאוד מאוד גדול, אז לי, לאדם הקטן, אתה יודע, יש איזשהו, כאילו, מה אני יכול לעזור? מה אני יכול להשפיע? כבורג. כן, אני קטנצ'יק. מייצר תחושת חוסר אונים כזה, כאילו גם מה אני משפיע כבר על הדבר הזה הרבה יותר גדול ממני, וגם מה אני עושה, כלומר זה כל כך גדול, ומה אני עושה עם זה, אז עדיף לדבר על דברים שאנשים יכולים להתחבר אליהם, וככה רותמים אותם, וככה מתקדמים. עומר, מה זה קלינטק? קלינטק זה תחום שאני חושב שזו מילה שהיא מפעם יחסית, היא עכשיו חוזרת, זו מילה שהיא מדברת על כל מה שקשור לסביבה, אוקיי, אנחנו נחזור לנושא הזה של אימפקט וכל הביזנס בשלב יותר מתקדם של הרעיון. אני עושה איזושהי פאוזה קטנה ומתרכז במה שקורה עכשיו, במלחמה, ובאיך אנחנו מתנהלים בתוך משבר, בתוך חוסר ודאות. אז עד עכשיו היית במילואים, כמו שדיברנו כשהצגנו אותך. קצין לוחם, תן לנו כמה מילים מה עשית ואיך זה בכלל להיות מנכ"ל של סטארט-אפ, שהוא בוסטראפ, תחילת הדרך יחסית, במקביל להיות כל כולך invested בצבא. כן, זה אירוע מאוד מורכב. אני חושב שלהקים עסק בישראל זה דבר שהוא לאנשים משוגעים בלבד. זה אחד הדברים הכי קשים שאפשר לעשות, בטח עסק בתחום שלנו, בטח סטארט-אפים, זה אירוע מורכב. ועל זה המלחמה באמת הגיעה והקשתה עוד יותר. אני הייתי במילואים, עשיתי פחות או יותר 90 יום, הייתי עם החבר'ה שלי מהסדיר בדרום. הם הקימו שם כוח שעסק בהשמדת תשתיות בתוך הרצועה, קראו להם כוכבית 3600. אם מישהו מהחבר'ה שומע את הפודקאסט, אז אתם אלופים.
ועזרתי להם לנהל את הלחימה, להוציא את הפעילויות, והמזל המאוד גדול שלי זה ששותף שלי, חן חלפון, ושותף השלישי שלנו, ינון חלפון, פשוט ניהלו את העסק. אני כאילו לא הצלחתי להיות קשוב אליו, והיה לי הרבה מזל. כאילו, אני חושב שהייתי שם all-in בדבר הזה, גם מבחינת התחושות, כן? כאילו, מי יכול לחשוב על כאילו, לא יודע מה, לטפל בפסולת, או על פעילות עסקית שהיא לא כאילו חירומית, בזמן שאתה יושב על מדים איפשהו בדרום, כן? אז היה טוב שאני השתחררתי, כן, ואני מחזק את כל מי ששומע את זה, והוא איכשהו באיזושהי התמודדות כזאת. עומר, אם אני אצטרך רגע לשאול חבר טוב שלך, מי זה עומר? מה הוא יגיד? שאלה טובה. אני חושב שאיזה מהחברים הטובים, זו שאלה טובה. אני חושב שיגידו שאני משוגע, נחוש. כן, אני חושב שזה בעיקר, כי תסביר, תן לי איזה ככה 60 שניות על ככה סקירה היסטורית, כזה קצת לחבר את החבר'ה, שאני יודע רגע. מאיפה אני מגיע, כאילו. כן. אז גדלתי בפרדס חנה, אז מתישהו בגיל 16 ההורים שלי עברו לגור בחול, עבודה של אבא שלי. גרתי איתם בחול תקופה, ואז חזרתי לישראל כי לא כל כך הסתדרתי איפה שהם גרו. ואז גרתי לבד בגיל 16, פרדס חנה, עשיתי הרבה צחוקים, לא למדתי כל כך. ואני חושב שפרדס חנה זה גם השפיע עליי, אתה יודע למה משוגע, אני חושב שאין מה לעשות, פרדס חנה מייצרת אנשים מוזרים. דווקא שמעתי שיש דיבור טוב בפרדס חנה. כן, לא, אנשים מיוחדים, אתה יודע, פשוט תלוי, כל אחד רואה אותם אחרת. מיוחד זה רחב. כן, מיוחד זה רחב, כן, כן. כן, אני חושב שגם העיסוק שלי, תשמעו, אני בחרתי מקצוע באמת שכאילו צריך להיות עם איזושהי שגעת קלה על התחום כדי לעשות אותו, אז נראה לי זה מאוד מאפיין אותי ב5 שנים האחרונות, שאני כאילו הולך ואני... תספר לי על איזה חוויה מעצבת שהייתה לך בחיים, משהו שאתה זוכר ככה שהשפיע עליך. חוויה מעצבת. אני חושב שהיו כמה, כאילו כמה משמעותיות שממש שינו את הדרך שאני רואה את הדברים. ביסודי, שזה בגיל מאוד מוקדם, ושזה מעניין שזה היה בגיל מאוד מוקדם, וזה השפיע עליי עד כדי כך. אני חושב שזה בכיתה ה', המחנכת שלנו לקחה את כולנו החוצה, מחוץ לכיתה, ולקחה אותנו לרכב שלה. אז היא לקחה נייר טואלט, והניעה את הרכב, ולימדה אותנו משהו על הסביבה, לפי דעתי, כן? ואז היא שמה את הנייר טואלט על האגזוז, ואז היא הראתה לנו את הזיהום שנוצר על הנייר טואלט הזה, והיא ממש לימדה אותנו שכאילו הרכב מייצר זיהום, והנה תראו, כאילו הבנזין שנשרף מייצר זיהום, ואני חושב שזה אחד הדברים שכאילו ממש השפיעו עליי. ויכול להיות שזה גם חלק מהסיבה שאני עושה את מה שאני עושה, כי בגיל מאוד צעיר כאילו נחשפתי לזה. ולאורך השנים יצא לך לעשות איזשהם פעילויות שהתעסקו בסביבה? כן, לגמרי. אז הסיפור שלי זה שאני למדתי את התקשורת אינטראקטיבית והשיווק וכל הדברים האלה, והיה לי חלום לעבוד בתקשורת, כי רציתי כזה לספר על כל הדברים הבעייתיים שקורים בעולם, ולחקור ולעשות כתבות. מתוך מחשבה שזה בעצם הדבר הכי... שייתן הכי הרבה אימפקט, כאילו. שזה כן, שזה יעבוד, שאם אני אראה לאנשים מה קורה, אז כאילו יהיה איזשהו שינוי. ואז סיימתי את הלימודים, הגעתי לעבוד בתקשורת, ואני חושב אחרי שהגעתי לתקשורת, אני ראיתי שזה לא כל כך, זה לא כמו שחשבתי. כאילו שאני לא כל כך יכול להשפיע, והתקשורת שיטה הרבה בעיות. מאוד היררכי עולם התקשורת. מאוד היררכי ומאוד בעייתי גם. לא תמיד מדברים על מה שחשוב או על מה שקורה. ואני חושב שאני לא זוכר את השאלה, אז כאילו בוא נחזור לזה. דיברנו כזה על התואר, איך התגלגלת כאילו בעצם מלימודי סביבה לתפקיד שיווקי, ואז למה שאתה עושה... מלימודי תקשורת. מלימודי תקשורת, כן. למה שאתה עושה היום. ממקום של כזה, מתי לאורך הדרך, במהלך השנים? כן, מתי? נגעת כאילו בתרומה לכזה, לסביבה ובפעילויות. שהייתי עוסק בסביבה, אז בנושא רגע זה. אז אחרי שסיימתי ללמוד, רציתי לעבוד בתקשורת, כדי לנסות, היה לי איזה
חלום להיות כתב, ובאמת לספר על הדברים הבעייתיים שקורים בעולם, כי חשבתי שככה אני אשנה. ותוך כדי שעשיתי את זה, אחרי שעות העבודה, שמתי לב שאני, כאילו, התחלתי להתעסק בדברים שסביבה, שהם לא קשורים לעבודה. ואחרי שעבדתי בתקשורת, עברתי להייטק, ושמתי לב שאני פתאום הרבה שנים מתעסק אחרי שעות העבודה, משקיע בזה מלא זמן, מלא משאבים, לא ישן בלילות, בזמן שאני מתעסק בדברים שקשורים לסביבה. ואני חושב שהתחלתי את סייביט, אז היה עם ההבנה ששם התשוקה שלי, שאם אני משקיע במשהו כל כך הרבה משאבים, שהוא לא עבודה שלי, אולי אני אכנס את זה ואני אעשה מזה מקצוע. אז מה זה באמת סייביט? ואיך אתה מגדיר את הבעיה שאתם מנסים לפתור? אז סייביט היום, א', היא עברה הרבה גלגולים, ואני חושב שזה חשוב לדבר על זה, שבתור יזם, אחד הדברים הכי חשובים זה לא להתאהב במה שאתה עושה. כאילו, אתה צריך לאהוב את מה שאתה עושה, אבל אתה אסור לך להתאהב ברעיון. כאילו להתאהב בבעיה, לא בפתרון. בדיוק. כי הפתרון הוא משתנה לאורך הזמן, לאורך השנים, לאורך השוק, לאורך ההזדמנויות. וסייביט באמת התחילה ממקום שהוא באותם תחומים, אבל היא עברה כל כך הרבה תהפוכות, שהיום סייביט היא חברת אימפקט, היא מספקת שירותים מתקדמים לניהול וטיפול פסולת, לארגונים מאוד גדולים. זה כאילו פוקוס, לקח לי בערך 3 שנים להביא את המשפט הזה, של כאילו טגליין לחברה. ומה זה אומר? מה זה... זה אומר שאנחנו באים לחברות מאוד גדולות, בינלאומיות, שיש להם בנייני משרדים, והרבה אנשים שמגיעים למשרדים האלה, זה קומפלקסים שמאכלסים, לא יודע מה, 2,000 איש ביום. ואנחנו מגיעים לבניינים האלה, ואנחנו מיישמים מספר שירותים שעוזרים לבניין לצמצם את כמות הפסולת שהולכת להטמנה. מטמנה, מי שלא יודע, זה לקחת את הפסולת, להסיע אותה לדרום, לשפוך את זה על הרצפה ולחסות את זה בחול. הדבר הזה גם בזבוז אדיר של משאבים, וגם פוגע בסביבה, וזה גם די מטופש. וזה החברה צריכה לעשות כאילו? החברה, החברות... זה עיריות וכאלה. שאלה טובה. אז הלקוחות שלנו, זה לקוחות בינלאומיים שמחויבים לרגולציה ולסטנדרט בינלאומי. כלומר, לא מעניין אותם שפה משרד להגנת הסביבה לא אכפת לו משום דבר ולא מצליח לאכוף כלום. הם מעניין אותם שהאיחוד האירופאי מעביר חקיקה, עוד מעט שתחייב אותם לדווח על ביצוע הסביבה שלהם. אז אנחנו עובדים חברות שהן בינלאומיות, ועוזרים להם ליישם את האסטרטגיות סביבה שלהם. כי שאני חברה כמו מייקרוסופט, אני כותב תוכנה. אני לא יודע איך להתמודד עם פסולת, זה לא תחום עיסוק שלי. אז הלקוחות שלנו מביאים אותנו כדי שנעזור להם ממש ליישם את הדבר הזה של ניהול פסולת. אז אז היום אנחנו מספקים שירותים תחת הכותרת Zero Waste. מי זה אנחנו? יש 2 שותפים שהם בערך הסיבה שאני פה היום. איך אתה מתחיל לחייך שאתה מדבר עליהם. כן, באמת שאמרו לי את זה כבר, כי אני אוהב אותם. אני אוהב אותם, באמת, הם חבר'ה שא' הם שורדים אותי, שכאילו אני לפעמים, לא בגלל שאני לא נעים, אני פשוט עם מלא תשוקה לדבר הזה, ולפעמים אני נוגח קצת בקיר עד שאני מצליח לעבור. ושני חבר'ה אדירים, חן חלפון וינון חלפון, הם שניהם איתי מההתחלה, ואני חושב שחן בגדול בא לקח את הרעיונות שנמצאים, תמיד צוחק כשאני בסטרטוספרות הממש ממש גבוהות, והוא בא ואמר, טוב, איך כאילו מיישמים את זה בפרקטיקה. זה איזשהו חיבור מאוד טוב. אז חלוקת התפקידים, אתה אני מנכ"ל, מתעסק בפיתוח עסקי, לקוחות, אסטרטגיה, מחקר, שיווק. חן מתעסק בפיתוח, באופרציה, במערכות. יש לנו מערכות לאיסוף נתונים על ייצור פסולת. וינון הוא הסמנכ"ל אופרציה שלנו, מנהל את כל האופרציה, שזה באמת אחד החלקים הכי קשים שאני לא יודע להתעסק בהם ולא רוצה להתעסק בהם, והוא עושה את זה עם עיניים עצומות. תן לי דוגמה רגע לשירות, כי נגענו בשירותים, אבל כן. תן לי משהו ספציפי. אז יש לנו 3 שירותים עיקריים. אחד זה הטמעה, הקמה ובעצם התקנה של מערך הפרדת פסולת בתוך הבניין. במילים פשוטות זה לוודא שהצוותים הם מבעל הנכס, הצוות תחזוקה, הצוות ניקיון עוברים הדרכות, שמבינים איך לנהל את הפסולת כמו שצריך, לוודא שיש להם פחים, שהפחים מותאמים לפי הזרמים. נפרדים כאילו כן, שיש להם פחים נפרדים לכל זרם פסולת. באופן כללי, פסולת צריכה להיות מופרדת. אם מישהו בבית לא יודע או צריך לחדש, הפסולת מופרדת, כי ברגע שהפסולת מתערבבת
אי אפשר להפריד אותה, או מאוד קשה להפריד אותה. שההפרדה היא לפסולת יבשה, רטובה. אז כל מדינה זה משתנה, ויש גם הרבה פילוסופיות ותפיסות, אבל העיקרון אומר שלהפריד את הפסולת הרטובה, ואז את כל שאר הדברים. הדוגמה שאני תמיד נותן זה שאם תיקחו בקבוק פלסטיק ונייר עיתון, ותזרקו אותם בתוך פח, אחר כך שזה יגיע למתקן מיון והפרדה, הם שופכים את הפח על מסוע חשמלי, ואז יש חיישנים שמזהים כל אחד את החומר הספציפי, ואז יש מפוח אוויר שמעיף את הנייר לפה, את הפלסטיק לפה. עד כאן זה סבבה, כן? הבעיה שלוקחים את הפלסטיק, את הנייר, מועכים על זה עגבניה. סבבה? ואז הנייר נרטב, עוטף את הבקבוק פלסטיק, ואז אין מה לעשות עם זה. כלומר, גם היום עם הפרדה רובוטית, הכמות משאבים שיצטרכו להשקיע כדי להפריד את החומרים, לא תהיה שווה את החומרים שהפרדנו. אז כל הדיבור, כל הפסולת, מדברת על להפריד אותה. אני חשבתי שזה הפרדה בין פלסטיק לאורגני, לאוכל, לא חשבתי שזה רטוב ויבש. אז בגדול עדיף להפריד את הרטוב, לשים את הרטוב בצד, ואז כל שאר הדברים אתה בתיאוריה יכול שהם יהיו באותה פח, כי אז יש לך הפרדה מכנית שעושה את זה. כל מדינה זה משתנה, זה תלוי גם אפילו באזור. יש לך אזורים שיש לך תשתית מסוימת לפסולת, מתקנים או סוג פסולת שמיוצר, אז אתה תתאים את השיטת ניהול פסולת לאזור שלך. ואם אני חוזר לשירותים שלנו, אז יש את השירות של ההטמעה, שהוא דואג שיהיה את הדבר הזה בתוך הבניין. אחר כך יש שירות של ממש שירות אופרציה, שדואג שהפסולת תגיע מתחתית הבניין, אחרי שעשינו את ההטמעה כמו שצריך, פסולת ירדה לתחתית הבניין, ומשם מתחתית הבניין למתקני טיפול מיוחדים שנמצאים פה בארץ, ומביאים את הפסולת לטיפול אמיתי. השירות השלישי שלנו זה, על האופרציה הזאת, ילבשנו מערכת לאיסוף נתונים על ייצור פסולת. שנתונים ודאטה, אני לא צריך להסביר למה זה חשוב, בטח כולם מבינים את זה. אבל איך זה רלוונטי פה בעולם הזה? אז שאלה מצוינת גם. העולם הולך דיגיטציה כזה. כן, דיגיטציה, כאילו digitize everything, כן. ותחום הפסולת זה אחד התחומים שהכי קשה למדוד אותם, לעשות אותם דיגיטליים, כי זה הרבה חלקים נעים, הרבה human factor בתוך הסיפור הזה, וזה גם, כמו שאמרתם בהתחלה, אף אחד לא רוצה להתעסק עם זה, כן. והתחום של הפסולת הוא פשוט חור שחור של נתונים. כלומר, אין נתונים בשום רמה, לא למדינה, לא לעירייה, לא לחברות עצמם, ושם המערכת הזאת נכנסת, והולכת להיות כאילו... בקטע של כמה פעמים צריך לרוקן את הפח וכזה, ואז כאלה? אז זה נגזרת של... זה לחסוך כאילו את כמות זה נגזרת של מה שאתה יכול לעשות עם הנתונים. אנחנו בשלב עוד יותר בסיסי של זה, של לייצר את הנתונים. כאילו, בתוך הבניין משרדים הזה, לדעת מי ייצר בבניין. תחשבו שבנכס של עזריאלי, לדוגמה, יש כמה חברות עסקיות אחרות שיושבות בתוך הנכס שלהם. אז אם אני חברת מטה שיושב בבניין שרונה של עזריאלי, אז אני מייצר פסולת שהיא בסוף על מי נרשמת, כאילו על עזריאלי שהנכס שלהם, או על מטה שייצרו את הפסולת. ומה שאנחנו רוצים לעשות זה בעצם לעשות ההפרדה הזאת, להגיד, הנה, הם ייצרו X, הם ייצרו Y. ואז במטרה שבהמשך כאילו יהיה לך רמת כמות פסולת שהם מורשה לעשות. בדיוק. אז העולם הולך יש מדינות שזה כבר קיים בהם, שזה מודל של pay as you throw. כמו שאתה משלם על חשמל, אתה משלם על מים, אתה משלם גם על הפסולת שלך. אני חושב שזה דרום קוריאה, יש לך ממש צ'יפ בתור אזרח בבית שלך, יש לך צ'יפ כזה קטן, שאתה רוצה לזרוק את השקית זבל שלך, אתה בא לפח האורגני ברחוב, אתה מעביר את הצ'יפ, הוא שוקל לך את כמה פסולת ייצרת, ואתה ממש משלם על זה לפי ייצור. גדול. אז העתיד זה באמת לאפשר את זה בבנייני משרדים. ולחברות מסחריות יש יעדים, אני גוזר את זה מהעולם של ESG, כאילו יש שם יעדי סביבה ברורים. אז כל החברות, אני חושב שכל החברות הרציניות, המובילות בעולם, אז יש להם יעדי סביבה שהם קבעו לעצמם, אם זה יעדים של מים, כאילו צמצום מים, או מחזור של מים אפורים, אם זה צריכת אנרגיה ירוקה, לצמצם את צריכת אנרגיה באופן כללי, וגם בתחום הפסולת. הם התחייבו, כלומר כל הלקוחות שלנו התחייבו להגיע ל-Zero Waste to Landfill, לאפס פסולת להטמנה, עד כולם בערך התייצבו על 2030, ואז כן, הם מחויבים. הם חייבו את עצמם, ובעתיד גם הרגולציה תחייב אותם. כלומר, הם לא עשו את זה כי הם נחמדים, הם עשו את זה כי הם חכמים, והם צופים את הרגולציה, אז הם מוכנים מראש. יש איזו חברה אחת שהיא עכשיו כאילו אש בזה? אתה אומר, וואו, כאילו מתנהלים?
כלומר, מהלקוחות שלנו, אני יכול להגיד. אפל לקוחות הכי טובים שלנו. מיכל, אם את שומעת את זה, אז כל הכבוד. המנהלת קיימות באפל. אבל אני חושב שכולם, גם מייקרוסופט עושים עבודה מצוינת. הם הראשונים שהתחילו לעבוד איתנו, והם הרימו את הכפפה בתקופה שבאמת, כאילו, חברות אחרות עוד לא חשבו על זה. אז נילי, גם לך כל הכבוד, עבודה טובה במייקרוסופט. ואני חושב שהלקוחות שלנו עושים עבודה טובה, הם שתי החברות המובילות, וגם קבוצת עזריאלי, שאנחנו עובדים איתם בנושא של המערכות, הם חברה ישראלית, כלומר, הם אפילו מחויבים לרגולציה בינלאומית, והם, זה גם מגיע מדן עזריאלי מהיור של הקבוצה, אבל זה גם איזשהו רצון שלהם לקיים פה איזושהי חברה וסביבה יותר טובה, שהיא דואגת למה שהיא עושה, והיא יודעת שהם מרוויחים כאן, אז הם גם משקיעים חזרה בסביבה שלהם. איך מגיעים לכאלה לקוחות בשלב כזה מוקדם? נכון, אמרתי לכם על הקטע של המשוגע, שאני מצאתי לזה מילה יותר טובה. אמרת זה משהו. כן, אז אני חושב שזה נחישות, כאילו לא להתבייש. אני מתישהו באיזשהו שלב חיביתי את הכפתור של להתבייש, ואני לא כזה, כן, אני כזה בן אדם שהוא יחסית... שקט ורגוע כזה. לא יודע שקט ורגוע ביישן, אבל אני כאילו גם מאוד מודע לעצמי, ואני לא כזה all over the place. מתי הרגשת שאתה לא מתבייש, כאילו? בול אותי לשאול את זה. מתי הרגשת שאני לא מתבייש? אני חושב שהיה לי כמה סיפורים טובים שאני לא מצליח להיזכר בהם, אבל... כן, האמת שזה... שאני לא מתבייש, היה סיפור אחד טוב, שזה כזה... שניסית להתחיל עם איזה מישהי. לא. זה היה, אני חושב, עם אחת מחברות המשקאות הכי גדולות שבאו, והם כזה, הייתי איתם באיזו ישיבה, מול איזה 8 מנהלים, ואני יזם קטן, אני אפילו, כאילו מי אני, רק התחלנו את העסק. ואז הם שאלו אם יכולים לעשות איזשהו משהו שהוא נגד את האינטרס שלנו, למתג, לעשות איזה שיווק על חשבון הערך שאנחנו רצינו לעשות. ואז הם שאלו אותי איזה משהו כזה, ואני פשוט אמרתי להם, לא, אתם לא יכולים לעשות את זה. כאילו אתה נציג החברה, אתה בעצם מגיע בתור... Save it. כן, הייתי איתם בפגישה על איזשהו משהו. אבל הם כאילו לקחו את השירותים שלך, ואז הם כאילו רצו שאתה תהיה שם הם רצו תגיד כן למשהו שהם... כן, הם כאילו פשוט ממש רצו, באו עם הכוח שלהם ועם הגודל שלהם, וממש רצו לקופף אותי באיזשהו משהו. ואז אני חושב שפשוט שמה, פשוט כאילו... אמרתי להם, לא, כאילו, אני לא מוכן, זה היה שקט בחדר ישיבות, הם כולם היו בשוק, שנייה של שקט, ואז התקדמנו הלאה, לא עבדתי איתם אז, זה הפיל את הפרויקט, אבל אני חושב שזה הסיפור שאולי פחות רלוונטי להתביישות, אבל אני פשוט פניתי בצורה ישירה לכל כך הרבה אנשים, כאילו, אני חושב שיש גבול דק בין להיות חוצפן, לבין כאילו להיות ישיר ולקבל את מה שאתה רוצה, אז כן, לא זוכר איזה סיפור טוב, אבל... מה המבנה שלכם? כאילו, כמה עובדים יש? איך ההתנהלות היומיומית נראית? אז Save It היום מונה 10 עובדים. רוב החבר'ה שלנו מתעסקים באופרציה. את הפיתוח שלנו אנחנו עושים באוטסורס. יש לנו חברת פיתוח שמפתחת איתנו את המערכות לאיסוף נתונים. ובעצם זו גישה גם מאוד חכמה ששווה שנייה שאני אתעכב עליה. ששותף שלי חן מוביל, זה כל הקטע של Lean Startup. אתם מכירים את ה-Lean Startup? כן, תן לנו, אבל... כן, זה בעצם איזושהי גישה של להקים עסק עם מודל מאוד רזה. כלומר, במקום שאני עכשיו יעסיק מלא מפתחים, יש להם משכורות מאוד גבוהות, יהיה לי הוצאות מאוד גבוהות בשוטף. אני פשוט לוקח חברת פרויקטים, אני מפתח איתה את מה שאני צריך, וכל עוד אני לא צריך בשוטף מפתחים, אז אני לא אעסיק אותם. מה החסרונות של זה? אני חושב שזה תלוי באיזה שלב אתה, בשלבים יותר מתקדמים, אני חושב שהזמינות או העבודה הצפופה שאתה צריך על הפתרונות הטכנולוגיים שלך, צריכה לעשות עם מישהו שהוא אין-האוס, שאתה יכול לעבוד איתו באופן רציף, שהוא קרוב אליך, שאתה יכול לדבר איתו, שהוא מבין לעומק את הבעיות שאתה רוצה לפתור. והגישה של ה-Lean Startup, אני חושב שהיא גם עזרה לנו מאוד, גם הצילו אותנו במשברים שהיו. כלומר, במקום שהיינו פתוחים עם המון התחייבויות והמון הוצאות, אנחנו היינו מאוד רזים, וברגע שקרה אחד מה-20 משברים שהיה ב5 השנים האחרונות, אז אנחנו היינו ככה
יציבים והצלחנו לשרוד את זה. אז 10 עובדים, הפיתוח באוטסורס, אני, חן, ינון וכפיר, שהוא המנהל אירועים שלנו, כי יש לנו גם תחום של אירועים שלם, שזה בעצם לעשות את כל הפעילות של אפס פסולת, שאני במקום לעשות את זה באופן שגרתי על בניין משרדים, אני מגיע לאירוע, פורס את כל התשתית שלי, מביא את הצוות שלי, הם כולם מתפעלים את הדבר הזה כמו יחידת קומנדו כזאת של חבר'ה רציניים, מקפלים את כל הפסולת שהיא מופרדת, ואז משנים אותה לטיפול. אז כפיר הוא המנהל אירועים שלנו, אנחנו 4 מנהלים את החברה, והיום יום שלנו הוא פשוט דינמי ברמה שכאילו אין לנו, וגם בישראל, כן, זה פשוט, זה לא נגמר, אז כאילו יש מלא בלטמים, מלא דברים שהם שונים. מה המודל העסקי? אז המודל העסקי שלנו שירות חודשי קבוע בגדול, כאילו התחום של ההטמעה וההקמה של מערכי הפרדה בבניינים זה מחירות חד פעמיות, אנחנו באים ללקוח, עושים איזשהו קמפיין כזה. חוזה שנתי? אז בגדול כאן, אנחנו עושים, כאילו העבודה עצמה היא שנתי, כאילו אנחנו מקבלים תקציבים של שנה. החוזים זה דבר שהוא קצת מורכב, כן, כאילו אתה לא יכול, קשה מאוד לסגור בלעדיות על דברים כאלה עם הלקוחות שלנו. אז המודלים העסקיים העיקריים זה שירות חודשי קבוע. כלומר, יש לנו חבילת טיפול מסוימת, כמו שפעם היה דקות בסלולר, היה לך חבילה של עד, לא יודע מה, 2 ג'יגה-בייט, אז יש לנו חבילת טיפול של עד 20,000 ליטר של טיפול, וזה הכמות פסולת שאנחנו מטפלים לך בחודש. המודל של המערכות זה גם שירות חודשי קבוע, שאתה מקבל גישה למערכת BI, ואתה בעצם מקבל את הנתונים באופן רציף. ועוד פעם, כאילו הסיבה שכל החברות האלה ייקחו את השירות הזה, זה בגלל שהם מפחדים מרגולציה של ההמשך, כי הם רוצים להיות מוכנים לרגולציה הבאה? אז יש הרבה מנופי לחץ על החברות. זה מתחיל מרצון שהעובדים בתוך החברה יעריכו את הארגון, כלומר זה לשמר את העובדים שלך. אז אם אתה יודע שהארגון שלי משקיע הרבה בלטפל בפסולת ומשקיע בסביבה, זה מעלה את הערך של החברה בעיני העובדים. אני חושב ש-PR זה חלק מאוד גדול, כולם רוצים להיות ירוקים, אף אחד לא רוצה להיות הארגון שפוגע בסביבה. אני חושב שיש לזה גם צד עסקי למיתוג הזה, כי יש מחקרים, בטח שמעתם שהדור החדש מוכן להוציא הרבה יותר כסף על מותגים ששומרים על הסביבה, וגם יש כאילו אנליסטים ומחקרים שאומרים שמי שלא ישקיע בסביבה בשנים הקרובות פשוט לא יהיה לביזנס, כי זה כאילו איזשהו בייסליין. ואז באה רגולציה, כמו איזה פטיש מלמעלה וכאילו מאיימת עליהם עוד מעט. מי התחרות שלכם? מה הפוטנציאל פה? איפה אתם שולטים במדינה? מה הולך פה? אז בגדול הפוטנציאל בישראל, התחרות בישראל היא, מה שאנחנו עושים אף אחד לא עושה. אנחנו הצלחנו לפתח כמה דברים שמאוד ייחודיים לנו, שזה גם מהצוות שלנו, שזה צוות של אנשים סופר אינטליגנטיים, אנחנו משלמים להם יפה מאוד, הם יודעים לעשות עבודה שכאילו היא לא מקובלת, כאילו היא לא רגילה בתחום הזה של הניהול פסולת. אז זה 100 עובדים שלנו שהם צוות מטורף, ועד ההבנה שצריך להיכנס ממש לתוך הבניינים עצמם, כדי כאילו לנהל את הפסולת כמו שצריך, כדי שהיא תהיה מופרדת, כדי שתוכל לטפל בה. אז אף אחד בישראל לא עושה בדיוק את מה שאנחנו עושים. יש יתרון ראשוניות כזה. כן, גם ראשוניות, אני חושב שגם יש לנו מתחרים מאוד גדולים, כן, אבל הם מתעסקים ואני מקווה שהם לא שומעים את הפודקאסט, כן, אבל הם מתעסקים בסקיילים הרבה יותר גדולים. אנחנו שירות פרימיום, אנחנו עולים הרבה מאוד כסף, אני תמיד אומר את זה, פגישות ללקוחות ראשוניים, כאילו אני עולה כסף, אנחנו שירות יקר. ומקבלים תמורה שאין להם בשום מקום אחר. חד משמעית. זה איזשהו קלף מאוד מאוד חזק. לגמרי. כאילו זה עלות פרימיום וזה גם שירות פרימיום. כאילו בגלל זה אנחנו מראש מכוונים. זה גם איזושהי אסטרטגיה או פילוסופיה של סייביט. כשעבדתי בהייטק, אז נחשפתי לכמה כסף יש בעולם. כאילו, העולם לא חסר לו משאבים. יש כאילו אין סוף כסף. ויש בעולם הטק הרבה מאוד כסף, אצל חברות הטכנולוגיה יש הרבה מאוד משאבים.
וכשעבדתי שם, אז נחשפתי לזה שיום אחד ישבתי במשרד, ושמו לי מקרר בן אנד ג'ריז מול העמדה, כאילו, במשרד. ואז אני זוכר שפשוט הייתי יושב, מסתכל שם על הדבר, על המקרר הזה, וחשבתי כמה כסף עולה הגלידה, כאילו, ואז חשבתי על התקציב גלידות של כל תעשיית ההייטק בישראל. ואז אני תמיד אומר שאני רק צריך את התקציב של הגלידה, של עולם הטק בישראל, ואני יכול לבנות מערך ניהול פסולת עולמי. טוב. ואז ההבנה הזאת גרמה לי להבין שצריך ללכת לאיפה שיש כסף. כלומר, לא לעשות איזה עסק B2C כזה, שצריך לרדוף אחרי השקל, ולשכנע אנשים לעשות לך מנוי ב2 שקל בחודש. לך, כאילו, זה תלוי איזה עסק אתם רוצים להקים, אבל כאילו ללכת לאיפה שאתם יודעים שיש הרבה כסף, בעיקר בתחומי האימפקט. כלומר, לעשות חברת אימפקט במקום שאין בו כסף, זה קצת מאתגר. זהו, מה באמת גודל השוק? לא יודעים לכמת את זה בגדול, מבחינת מספרים, אבל התחום הזה הוא היה בתת התייחסות, הפסולת כאילו בתת התייחסות גלובלית, אף אחד לא אכפת לו, אף אחד לא ידע מה קורה עם זה, וזה משהו שהוא בניגוד למים ואנרגיה, זה תחום שהוא היה בתת טיפול, ובשנים האחרונות הוא ממש נכנס לכותרות. אם אתה תסתכל באתרים הסטטיסטיים הגלובליים, יש כזה סטטיסטיקה וכל מיני כאלה, אז כאילו ישלש את עצמו ב-20 שנה הקרובות, כאילו כמה טריליונים של דולרים. זה מספר שהוא לא רלוונטי, כי זה פשוט גדול מדי. מה קורה באירופה מבחינת רגולציה? כאילו, איך זה נראה שם? אז אירופה מובילים... כאילו, אתם שאבתם את כל הרעיון שלכם, זה משם, לא? לגמרי, כן. כאילו, סייביט, כמו שאמרתי, שאנחנו עובדים עם לקוחות בינלאומיים, אנחנו גם שואבים את הגישה המקצועית שלנו, לא מישראל, כאילו מחול. אנחנו עוקבים אחרי מה שקורה בעולם, על איך מנהלים את הפסולת, ממש ברמה של איך מזיזים אותה. כלומר, איך אני מזיז את טון פסולת אורגנית שיוצרה לי במשרד. כאילו, טון פסולת אורגנית זה אירוע מורכב. כאילו, איך אתה מזיז את זה? האם זה פחים של 60 ליטר? האם אתה לוקח את זה בשקיות ואז זה פחים? ואז את הפח הזה ששוקל 150 קילו, איך אתה הופך אותו? אתה בסוף צריך לשפוך פח ששוקל 150 קילו, שהוא מלא בנוזלים, והוא מלא בדברים שאתה לא רוצה שישפכו לך בטעות, אתה צריך לשפוך את זה במקום מדויק. אז את כל השיטות האלה אנחנו לומדים מחול, והאירופאים באמת מובילים את העולם בזה, גם ברמה של החקיקה, וגם ברמה של התפעול עצמו. רמת התרבות, כל התרבות שלהם שם היא כל כך... תרבות שונה, כן. וזה גם משהו שמאוד חשוב להגיד, שלא תמיד משהו שעובד בחול יכול לעבוד בישראל, כן. כי אמרת תרבות, אז ישראל זה תרבות מאוד ייחודית. אנחנו כולנו יודעים את זה, שאנחנו עם מיוחד. העם הנבחר. העם הנבחר. עם הספר. כן. עם הפסולת. עם הפסולת לגמרי, כן. פסולת תקשורתית. אז הייתי בכנס עכשיו בגרמניה, באיפאט, זה הכנס מחזור הכי גדול בעולם, וזה היה מטורף לראות שכאילו הבקבוקי בירה שלהם, כאילו כאן, יש פה, אנחנו מתלהבים שגולדסטאר כזה עושים בקבוק חוזר, וזה כזה, יש את הארגז הזה. אז כאילו כל הבקבוקי בירה בגרמניה, הם כולם עושים את הסייקל הזה של החזרה, ואם תהיו בגרמניה פעם הבאה, תראו שהבקבוקי קולה אפילו, גם עליהם יש סימנים של שחיקה, והשחיקה הזאת זה בגלל שהם עושים הרבה סייקלים, הם מייצרים את הבקבוקי פלסטיק שלהם עבים יותר, ואז הם עמידים יותר, ואז הבקבוקים האלה עושים על הסייקלים, אז זה עניין תרבותי כאילו לגמרי במדינות מסוימות. הרגולציה האירופית מאוד מתקדמת, אחר כך האמריקאים מובילים את זה, וזה גם ארצות הברית זה טיפה שונה, כי כל מדינה מתנהלת אחרת, אבל ה-SEC, הרשות לניירות הערך האמריקאית, גם מובילה כמה מהלכים מאוד רציניים בכל הנוגע למדידה סביבתית של חברות. אז כל מי כאילו אני חושב שזה שוק שהוא נפתח, הוא אינסופי, שהוא מתייחס למדידה של חברות או לדיווח של הביצועים הסביבתיים שלהם, גם באירופה וגם בארצות הברית. בואו נדבר רגע על כסף. כן, נושא שאנחנו אוהבים. ונעשה את זה כמה שיותר ממוקד, כי עולם ההשקעות, בעיקר קרנות ההון סיכון, הנישה הזאת של קליימט-טק וקלינטק, זו נישה שהיא יחסית חדשה. זאת אומרת, כן יש תנופה, כי אנחנו רואים מגמתיות שעולה בהשקעה על מיזמים מהסוג הזה. אנחנו יודעים גם משיחות שהיו פה, הם רואיינים קודמים, חבר'ה שעושים כאילו ממש בוטסטראפ מאפס, וגם אתה, כאילו החברה שלכם היא כזאת.
תספר לנו על המורכבות של... מה החבר'ה הקודמים אמרו, איך המצב ההשקעות, נכנס כסף, לא נכנס, קשה, קל? עכשיו קשה. קשה. עכשיו קשה, אבל רואים כן איזושהי... כן. שוק נפתח. אני אבוא ואגיד פה צריך להגיד שאתה הראשון מהתחום של אימפקט שהגיע לכאן. וואלה, מהמם. אז אני אגיד שבתחום הזה של האימפקט יש יותר אנשים שידברו על זה שהם משקיעו מאשר אנשים שמשקיעים. אני חושב שזה אחד האתגרים של ההון סיכון, שהוא רגיל לראות איזה משהו סייברי כזה, שיש איזה שורת קוד או איזה פרודקט, ואז הוא עושה X אלף על הדבר הזה, ואז הנה יש לכם פה איזשהו משהו מטורף. ואני חושב שיש חוסר הבנה שאנחנו בסוף במציאות, כן, כאילו אתה לא יכול לעשות X אלף על הפעילות שלנו, כי זה משהו שהוא לא הגיוני. תמיד יש אלמנט של חומרה, תמיד יש דברים שהם לא בעולם הדיגיטלי, ואני חושב שבאמת יש איזשהו באז על הסיפור הזה על השקעות אימפקט, אבל כאילו, וזה כן בעלייה, כלומר, הנתונים מראים שכן יש הרבה יותר השקעות באימפקט, וזה תחום שהוא מתפתח, אבל אני חושב שיש חוסר הבנה שכאילו צריך להתייחס לנושא הזה, לא כמו סייבר או דברים אחרים שהם יכולים באמת להתפוצץ. אבל אני חושב שהם הרבה יותר חשובים, כן, כאילו, הרבה יותר חשוב להשקיע בזה מאשר באיזו אפליקציה, איזה משחק, שכאילו... ואיפה זה פגש אותך? אתכם. אז אנחנו בוטסטראפ לגמרי. אני חושב שבהתחלה היינו במקומות אחרים, באמת התחלנו את סייביט מלפתור בעיה מאוד ספציפית, והבעיה הספציפית הזאת לא הייתה שום חומר למשקיעים. ניסיתם לגייס כבר בהתחלה? לא בהתחלה, אבל בשלבים מסוימים אנחנו כן דיברנו קצת עם משקיעים, על להשקיע בחלק מהפעילות שלנו, בכל מיני כיוונים ספציפיים. וזה פשוט לא היה אטרקטיבי. אני חושב שגם הפעילות שלנו היא באמת הייתה למשקיעים מאוד ספציפיים ולא ניסינו מספיק. אבל כן, זה תחום קשה, תחום לא קל לגייס עבורו כסף. אני חושב שבאמת צריך להבין כאילו מי המשקיע שלך, זה מאוד חשוב למצוא את הבן אדם הנכון שמבין את התחום, כלומר מבין מה אתה מדבר איתו. פה בישראל, באקוסיסטם שלנו, איזה מהקרנות הן מתאימות? יש את First Time, שהם קרן שמשקיעה הם באמת השקיעו בכמה סטארט-אפים מאוד מעניינים בתחום, ב-B-Hero אני יודע, הם השקיעו גם בטולו, שזה עסק מגניב שעושה כל מיני דברים שהם לא בדיוק אימפקט, אבל יש שם אלמנטים של אימפקט. ויש עוד כל מיני קרנות, זה תחום שהוא נפתח, הוא עוד לא בשיא שלו, אבל לגמרי זה העתיד, כאילו לגמרי זה הולך לשם, וגם ככל שהשנים עוברות, איפה שהיינו לפני 3 שנים בתחום ואיפה שאנחנו היום, זה באמת עולם אחר לגמרי. אז אם מאזין לנו עכשיו איזשהו יזם שמונע מאידיאולוגיה לעשות אימפקט ולעשות טוב לעולם, מה יהיה הצעד הראשון שתמליץ לו לעשות בהקמת החברה שלו, ואיזה, נגיד, פלטפורמות יש בישראל שמסייעות לפתח סוג כזה של מיזם? מישהו שרוצה להקים עסק בתחום. אני חושב שאחד הדברים הכי חשובים של מישהו שרוצה להתחיל איזושהי דרך, לזכור 2 דברים מאוד חשובים. אחד זה שזה מרתון, כאילו אתה חושב שזה יהיה 3 שנים, ואז אתה חושב שזה 5 שנים, ואז אתה חושב שזה יהיה 7 שנים, זה מרתון. להיות מוכנים לזה שזה יהיה מינימום של המינימום של איזה 5 עד 7 שנים, לא משנה מה תעשה שאתה רוצה שהוא יהיה ביג, אלא אם כן אתה איזה סייבריסט גאון, כאילו כן, שיודע לקפל לך איזה עסק ולעשות אקזיט תוך פחות, אבל בתחומים האלה זה מרתון, ובית זה העניין הזה של להיכשל, שכאילו להיכשל זה חלק מהספורט, כאילו אני חושב שלהיכשל זה אפילו לא, המונח הזה אצלי כבר תופס איזשהו אומר, זה חלק מהדרך, כאילו בוא תספר לי על איזשהו כישלון שלך בהתחלה, איך מה שאתה זוכר. כישלון שלי בהתחלה בסייביט, אני חושב שבסייביט היו לנו כישלונות, אבל אני לא מגדיר אותם ככישלונות, אני מגדיר אותם כתהליך של למידה ובאמת איזשהו דיוק של הרעיון שלנו. לפני סייביט נכשלתי בכל כך הרבה דברים, כאילו סייביט אני חושב שזה סך כל הכישלונות שלי. כאילו למדתי כל פעם מהכישלון, עשיתי תחקיר כמו קצין טוב בצבא, הבנתי מה היה צריך להיות כל הדבר הזה.
אולי איזה רגע שעשיתם משהו לא יודע, עשיתם פיבוט, כאילו אתה כבר נתת את התשובה של מה עשיתם במקום, אבל משהו שהרגשתם שוואלה, לא יודע, לא עשיתם אותו טוב אז? משהו שלא עשינו, תשמע, עשינו כל כך הרבה דברים לא טוב, כאילו, באמת, זה כל כך הרבה, ואני חושב שזה גם חלק מהמקצוע, כאילו, הסכיזופרניה הזאת, שאתה כאילו, יום אחד אתה דופק את כל המסמרים, ויום שני אתה מרגיש שהעסק שלך הולך לקרוס, כאילו, אז לא עולה לי איזה משהו ספציפי, פשוט היו כל כך הרבה דברים. אני חושב שאולי, נראה לי ברמה האישית היו כמה אירועים שכאילו היינו צריכים להתנהל איתם אחרת עם כל מיני גורמים באקוסיסטם, אבל גם זה דברים שבסוף איכשהו פתרנו אותם, ואני חושב שאנחנו, בגלל שאנחנו מבינים שזה מרתון, אז גם הכישלונות שלנו מתישהו הצלחנו להמיר את זה אולי זה המיינדסט של היזם שנדפק לי, אני לא יודע שאני לא מצליח, כי לא רואה דברים ככישלון, אבל בטוח שעשינו מלא דברים לא טובים. חשבתם פעם לסגור את הסטארט-אפ במהלך הדרך? וואו, שאלה טובה וקשה. אני לא חושב שחשבנו לסגור. לא חשבנו לסגור. אני בקורונה חשבתי למצוא עבודה, כי היינו שנה וחצי, נראה לי זה היה כל הסיבוב שחזר. אני בהתחלה שנסגר הכל הלכתי לקטוף תפוזים, והייתי קם בבוקר ב-4 ונוסע לפרדס וכותב תפוזים, שומע מוזיקה וכזה מעביר את הזמן, ואז כשהדברים, שזה לא נגמר, אז מתישהו חשבתי ללכת למצוא עבודה אחרת בתור משהו מעניין אחר. ואז מהר מאוד חזרתי להתעסק בדברים. אני חושב שזה היה לי מאוד קשה בתור יזם, כי נתתי את כל מה שהיה לי, התחלנו חצי שנה לפני הקורונה, ואז הקורונה הגיעה ונתנה לי ברקס של החיים על כל האתגרים, וזה אתגרים אישיים גם של כאילו, אתה מתגבר על עצמך בתור יזם כל הזמן, דברים שאתה לא טוב, אתה מלמד את עצמך לעשות טוב, ואז אחרי שעשיתי טוב, אז הקורונה באה ועצרה אותי, ואז היה מאוד קשה לחזור לאלמנט הזה, ובאיזשהו שלב פשוט התחלתי להתעסק שוב בדברים, עשיתי בכלל משהו שהוא לא קשור לסייביט, פרויקט שייעצתי בו ועזרתי לו לבנות את האסטרטגיה ואת השיווק שלו, איזה מיזם פוליטי נקרא בוחרים ירוק, אם שמעתם, זה היה כזה איזושהי... שמעתי. איזה התארגנות כזאת, בזמנו שזה היה בפוליטיקה, הנושא סביבה, היום זה כבר לא מעניין אף אחד, אבל זה הרעיון של לייצר לחץ ציבורי על פוליטיקאים שהשקיעו בסביבה, כלומר כזה, ממש לייצר איזה סוג של שדולה כזאת, של לקדם את נושא הסביבה בתוך הפוליטיקה הישראלית. התחלתי להתעסק בזה בכלל, ואני חושב שזה שחזרתי להיות בתנועה ממש הניע מחדש. הצית אצלך את ה... כן, הצית אצלי מחדש, ואז גם דברים חזרו, ואז לא חשבנו לסגור, אבל חשבתי לעבור משהו אחר. מה נותן לך מוטיבציה ברגעים מורכבים? רגעים קשים, רגעים... בסדר, לא חשבת לסגור, אבל מה כן נותן לך מוטיבציה? רגעים קשים, אין בלי סוף, אתה יודע, אנחנו כזה... כי פשוט, סתם, כאילו מה שלי עובר בראש, שהתחום הזה, אין מה לעשות, כאילו, עוד 15, 10 שנים, בסדר, כבר יהיה פה רגולציה, כבר יהיה חוקים, אז כבר כולם יהיו חייבים. אבל עכשיו הם לא חייבים. זה לחצוב בסלע בכל מובן המילה בישראל, כאילו יש פה כל כך הרבה גורמים שהם חסמים שהם בלתי אפשריים, שזה, אתה צודק, כאילו. ובגלל שלא חייבים, אז זה נראה לי כמו התעקשות יומיומית. כן, לגמרי. אז אתה חייב מוטיבציה. אז אני שואל, מה המוטיבציה? אני חושב לעשות איזה טקס קטן של סוף יום, שמנתק אותך מהדבר הזה לפעמים, זה דבר אחד שמאוד עזר, לשבת בבית, לקחת איזה בקבוק יין טוב, שנייה לשבת, לשתות, להגיד, כאילו שנייה להבין שלפעמים אין מה לעשות עם משברים ודברים מאוד קשים, וכאילו להוריד, ללכת הצידה מהדבר הזה. ואני חושב שמה שעוזר לתקופות קשות זה אנשים שסביבי, זה ללכת לשתות קפה עם אנשים שאני מעריך, לתפוס אותם לצהריים, ולא לדבר על איזה משהו ספציפי, לאו דווקא להתייחס לבעיה, אבל כזה לתפוס איזה חבר שיש לו חברה שאני מאוד מעריך, לשבת איתו על צהריים, לדבר איתו סתם על כל מיני דברים, ואז גם על הדרך מעלים את הבעיות, וזה לפי דעתי מאוד עוזר. יש לך איזושהי שגרת יום? דברים שאתה עוגנים של עומר, שעוזרים לך ליצור איזשהו סנטר? כן, אז אני חושב שהיו לי פעם טקסים, הייתי כזה טקס של קפה בבוקר, או
אין איזה משהו ספציפי, אני חושב שזה גם אולי חלק ממה שאני עושה, שהרבה שנים לא היה לי חיים. כאילו, אני לא... העוגנים האלה, כאילו, אני שיגרתי אותם מהחלון, כי היה דברים הרבה יותר חשובים לעשות. ולא מגיעים לשחיקה מאוד מהר? כשאתה... מגיעים לשחיקה. זה מגיעים לשחיקה, ואני חושב שבאמת צריך לדעת מתי אתה במקום הזה. אני חושב שבשנה האחרונה אני קצת... אני כאילו למדתי איך לזהות את השחיקה הזאת ולהוריד קצת את הלחץ לפני שהשחיקה מגיעה. אבל משקיע בדברים קטנים, אני יודע, אני מאוד אוהב קפה. אז אני מכין קפה, תמיד יש לי כזה, את המקינטה שלי, יש לי את הקפה שאני מביא אותו במקום ספציפי בתל אביב, אז זה לשמור כמה דברים קטנים שאתה לא תשנה. בוא ננסה לתת איזשהו ערך למי שמקשיב. מה האדם הפשוט יכול לתרום היום בשביל לסייע בהתמודדות הזאת עם נזקי הסביבה. נזקי הסביבה? כן. אני חושב שקודם כל חשוב להרגיש שאנחנו חשובים ואנחנו יכולים להשפיע. כאילו, גם אחת מהסיבות שהקמתי את סייביט זה כי היה לי איזה ויכוח כללי עם כל מי שהיה סביבי, שאנחנו חשובים ובן אדם אחד כן יכול לעשות איזשהו אימפקט משמעותי. אם אתה תפסיק, לא יודע מה, לעשות משהו פעם אחת וכולם הפסיקו לעשות את הדבר הזה, זה ייצור איזשהו אפקט משמעותי. אז לזכור שאתם חשובים ומה שאתם עושים משפיע, והוא מהדהד, ואם אתם תלכו בים ותרימו איזה פלסטיק שהוא לא שלכם, ומישהו יקלוט את זה בזווית של העין, זה יישב אצלו, כאילו, אם הוא רוצה, אם הוא לא. ואז אחרי שאתם מרגישים חשובים ובעלי ערך בעולם, אז תדעו שאתם דברים קטנים יכולים לשנות, כמו צעד קונקרטי, זה כאילו להפריד את הפסולת שלכם, כמו שצריך, זה כאילו לקחת פח אריזות ולשים בבית איזה שקית רב פעמית באיזה פינה, ולזרוק שם את כל האריזות ואת כל הפלסטיקים שלכם, ובלי לחשוב יותר מדי. כאילו, אם זה נראה לכם, כאילו לא, אם זה נראה לכם מתמחזר, זה פלסטיק, תסתכלו, יש את התווית של הפח הכתום, תזרקו את זה שם, תלכו לפח כתום. זה עובד בכמעט כל המקומות שיש את התשתית של הפח הכתום. והדבר השני למתקדמים זה טיפול בפסולת אורגנית, שזה לעשות איזה קומפוסט קטן. אם אתם בתל אביב, אז יש קומפוסטרים, לא רק בתל אביב גם, אבל יש קומפוסטר גם ברמת גן. יש להם תוכנית של קומפוסטרים, כן? שיש, חפשו באינטרנט, יש מפה כזאת עם קומפוסטרים. את השאריות מזון שלכם, את הקליפות, את כל הדברים האלה שימו בשקית, שזה לא יסריח לכם, או שתצטרכו ללכת כל יומיים, שימו את זה בפריזר. זה מה שאני עושה. אני פשוט שם את הפסולת האורגנית בפריזר, ואז אני הולך פעם באיזה שבוע. נושא הליכה נחמדה. כן, ואז אחרי זה אפשר לפזר את זה במקום כזה, עציצים וזה, כאלה. בגדול כן, אתה יודע, זה פחות כאילו לפזר את הקומפוסט יותר... לוקח זמן לכם זה, אבל... כן, זה לוקח כמה חודשים, אבל זה יותר בעיקר של לקחת את הפסולת הרטובה ולהוציא אותה מהזרם פסולת, שזה לא ייכנס למשאית, ואז המשאית זה הכל יתערבב. אז אני חושב שבאמת הדברים הפשוטים, והדבר הכי קל זה לשים לב איפה הכסף שלכם הולך. כאילו, פשוט להשקיע ולקנות מותגים כאילו, שמשקיעים בסביבה. שהם שומרים. כן, ששומרים, שמשקיעים בסביבה, שהם מותגים טובים, שהם לשים לב שמים את הכסף שלכם, בגדול. עומר, לקראת סיום, יש לנו איזושהי שאלה, יותר כזה הסבר של מושג, שאנחנו שומעים עליו לא מעט, מושג שנקרא כלכלה מעגלית. אז נשמח לשמוע איך אתה תופס את זה, ומשם נמשיך ממש לקראת סיום. אז כלכלה מעגלית, בוא נסביר מונח אחר, ואז זה יותר ברור. אז יש... גם ESG נגענו כזה. כן, אני מדבר על שני הדברים האלה. אז מול כלכלה מעגלית יש כלכלה ליניארית, כן? כלכלה ליניארית זה קו ישר, זה לקחתי חומר גלם, הפכתי אותו למוצר, מכרתי אותו ושיגרתי אותו. אין לי מושג מה קורה עם חומרי הגלם, עם האנרגיה שהשקעתי בייצור של המוצר שלי. זה כלכלה ליניארית, היא קו ישיר. אל מול זה יש כלכלה מעגלית, שהיא רוצה לשמר את החומרי גלם ואת האנרגיה באיזשהו סייקל, ולמצות כמה שיותר את החומרים האלה שהם בסוף מתישהו ייגמרו. וגם בלי קשר להיגמרו או לא ייגמרו, זה משהו עקרוני. למה לך לייצר משהו שתשתמש בפעם אחת ואחר כך הוא ילך להטמנה? במקום זה תתכנן משהו שהוא ממש במחשבה על חומרי הגלם, בעיצוב מוצר, בשימושיות, ובסוף החיים שלו, ואז אתה תוכל לייצר איזשהו סייקל אינסופי, שזה מרכיב כלכלה מעגלית. יש הרבה דוגמאות לעסקים כאלה, אבל
אני חושב שההבדל זה בתפיסה, זו תפיסה פילוסופית שמשנה את המודל העסקי שלך, כאילו, כי אתה, במקום לייצר ולמכור, אתה יכול לספק שירות, אתה יכול למכור מוצר, ואתה יכול אחר כך, אם תכננת אותו מחומרים שאתה יכול למחזר, אז אתה יכול לקחת את המוצר בסוף החיים, לפרק אותו ולעשות מוצר חדש, ומודל עסקי שהוא פועל על כלכלת שירותים ולא כלכלת מחירות. ו-ESG? ESG זה גם buzzword ששומעים הרבה, שבתכלס זה ראשי תיבות של environment, social ו-governance. איך? governance, כן. אני לא מצליח להגיד את המילה הזאת. ממשלה כאילו. זה כאילו ממשל תאגידי, זה לא ממשלה. אז environment זה סביבה, ו-S social ו-governance זה ממשל תאגידי, שזה בעצם איזשהו תחום שמוודא שחברות מסחריות ועסקים ישמרו על הסביבה שלהם, לא יעשו השפעה חברתית שלילית, ושהממשל התאגידי בתוך הארגון עצמו איזשהם נהלים או איזשהו אמות מוסר שהן סבירות, וזה תחום כללי. בכל חברה רצינית היום יש לך מנהל ESG או מישהו אחראי על תחום ה-ESG, ויש חברות שמשקיעות יותר בסושיאל, יותר ב-environment, אבל זה תחום שלם. מגניב. לסיום? תן לנו ככה איזה טיפ למי שרוצה להיות יזם בתחום אקלימי. כן. תשתו קפה עם אנשים שאתם מערכים. תדעו שבאינטרנט זה לא קלישה, אפשר למצוא הכל הם. אני חושב שבאמת הידע המקצועי, או רוב הידע המקצועי שנרכשתי מעלה הדרך הגיע מאנשים שפגשתי, שעשיתי להם reach out, שהם אנשי מקצוע מהאקדמיה או מהאינטרנט. פשוט ללמוד בעצמכם, אז תחקרו, תיפגשו עם אנשים שאתם מעריכים, ואז מתישהו יתגבש לכם איזה מיזם. ספר? או סרט, כן. כן. אז נאומו האחרון של משה, של מיכה גודמן. מכירים את מיכה גודמן? מכירים. אז הנאומו האחרון של משה זה ספר... את הספר הזה לא מכיר ספציפית, אבל... זה ספר מעולה, שהוא מאוד רלוונטי לימינו. זה בעצם איזו תיאוריה שהחומש החמישי בחומשים של התורה בעצם, אז זה ספר דברים. בספר דברים, התיאוריה שמדברים עליה בספר של מיכה גודמן, זה שזה הנאום שמשה נשא לבני ישראל לפני שהם נכנסו לארץ ישראל. וזה יפה, כי מדברים שם על איך להתמודד עם כוח שלא ישחית אותך, איך להתמודד עם מלכות שהיא לא תהיה מוחלטת. כלומר, שהממשלה או השלטון או הממלכה לא תהיה פשיסטית. וזה ספר מאוד מעניין, רלוונטי לימינו. אני קראתי אותו לפני איזה כמה שנים והייתי בשוק, שזה דברים מפעם שרלוונטיים להיום. עומר, תודה רבה שבאת, היה לנו ממש כיף איתך. תודה רבה. מעניין, אני חושב שלמדנו המון, והמאזינים שלנו בכלל קיבלו ממך ערך מדהים, אז שוב תודה, ועל העשייה שלך, כאילו כיף ש... ותגיד לכל המאזינים שיפרידו פסולת. לגמרי. תפרידו פסולת ותמשיכו להאמין, ותודה רבה על האירוח. והנה הגענו לסיום פרק נוסף של פודקאסט חלומות במגירה. אנחנו מזמינים אתכם ואתכן לשתף את הפרק עם חברים, כי פודקאסטים מופצים מפה לאוזן. אפשר לשמוע אותנו בספוטיפיי ובאפליקציית הפודקאסטים של אפל, וכמובן שאתם יותר ממוזמנים לעקוב אחרינו באינסטגרם ובלינקדין, שם תוכלו לקבל עדכונים על פרקים חדשים, לכתוב לנו פידבקים ולהציע מרואיינים שמעניין אתכם לשמוע. שוב תודה רבה שהקשבתם, וניפגש בפרק הבא.